היי, כאן אבי דוד מאתר The Verifier, חדשות הטכנולוגיה של ישראל. היום אני יכולה לכם הצצה ראשונה לגרוק בטסלה, ועם עוד הצצה נוספת. אם נלך למסך ההגדרות ולעדכון תוכנה, אפשר לראות כאן, הגרסה שמותקנת היא 2025.26.3. בעצם הגרסה ששוחררה, ולצערי טסלה הסירה אותה, אבל היינו בין הראשונים להתקין. בימים הקרובים אמורה לצאת גרסה חדשה שאמורה לטפל בכמה בעיות. ומה שחדש, גרוק. אז אפשר להיכנס לגרוק דרך מגירת האפליקציות, הוא כאן. או אם רוצים, לחיצה ארוכה על הכפתור בהגה, אפשר לראות אותו כאן. הוא יודע מי מחובר ברכב בתור משתמש. אפשר לבחור כאן מספר קולות, ממש בדומה לאפליקציה. אפשר להשתמש בו בתור אסיסטנט, בתור לימוד שפה, תרפיסט, מספר סיפורים, סיפורי ילדים, טריוויה לילדים, מדיטציה, מישהו צריך רופא בקהל, יש כאן אחד, וקונספירציות. בואו נשאל אותה אם היא מדברת עברית. היי גרוק, את מבינה עברית? طيب خلاص هنبعد عن التقارب. לא ערבית, עברית. غريت ولا تقارن؟ עצרי. كله يوم. Stop. Grok, do you speak Hebrew? Yep, I speak Hebrew. Shalom. איך אני יכולה לעזור לך? Want to switch to Hebrew or כן. stick with English? אחלה. בוא נדבר בעברית. מה אתה רוצה לדעת? או על מה למלצ'וכח? ספרי לי בדיחה. בסדר. הנה בדיחה. למה התפוח הלך לבית הספר? כי הוא רצה להיות קצת יותר עגול. רוצה עוד אחת? לא, תודה. בסדר, אין בעיה. אם תשנה דעתך, אני פה עם עוד בדיחות. אז עכשיו השתקתי את עצמי, אז אי אפשר לשמוע. ככה שזה לא יפריע. הוא עובד במצב נהיגה לא בדומה לדברים אחרים במסך שאי אפשר לגעת בו, כמו וידאו או דפדפן, אבל הוא כן עובד במצב נהיגה, ככה שאפשר ללמוד שפה, לבדר את הילדים קצת, אם יש איזושהי שאלה על משהו רפואי שאתם רוצים לשאול, או כל דבר אחר, או לקבל עזרה מהצ'אטבוט. לצערי הוא עדיין לא מובנה ברכב, זה אומר שעדיין אין את האפשרות של תפתח חלון, תיקח אותי מאלף לבית. אפשר להתחבר דרך החשבון, זה צריך לעשות את זה דרך האפליקציה של טסלה. עוד בנוסף, מה שאפשר לעשות זה לבדוק את ההגדרות. אפשר להפעיל מצב של מילים בוטות ולתת לו להתפרע. אפשרות אם יש ילדים ברכב להפעיל מצב ילדים. ולמי שלא אוהב שהמיקום שלו זמין, אפשר גם לבטל את המיקום. זה פחות או יותר. ככה נראה גרוק בטסלה.